אני לא יודעת אם עשיתי אינטרו לסרטון הזה, אז היי, היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, וזו התוצאה הסופית כעבור 3 שבועות של החמצון שעשיתי, ותיעדתי אותו כי חשבתי לתומי שאני לא יכולה ושאני אוכל לסיים גם את הסרטון. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק שיער הזה, ובמה השתמשתי ואיך חמצנתי ודברים כאלה, אז פשוט המשיכו לספור. אני מקווה שאין פה יותר מדי הד, כי היום אנחנו בחדר אמבטיה שלי. תכירו, נעים מאוד. והיום אני הולכת לחמצן את השיער שלי. חשבתי שכאילו אני ממש אוהבת לראות את הסרטונים האלה, את כל הטעויות שיער האלה שכזה יוצאות מופלאות לפעמים. ויש לי כן איזשהו רקע וניסיון, לא רקע. לרגע אל תחשבו שאני מקצוענית במשהו בעולם הזה, אבל כאילו כן חמצנתי לעצמי את השיער כבר כמה וכמה פעמים, ואני פחות או יותר מכירה את התהליך, אבל אל תעשו את מה שאני עושה, אל תנסו את זה בבית, אם בא לכן לעשות שינוי לשיער, אני ממליצה לפנות לאנשי מקצוע, אני פשוט לא עשיתי את זה. אז היום אנחנו הולכות לחמצן לי את השיער. אני, למי שלא מכירה, היה לי שיער צבעוני ברמות כאלה ואחרות במהלך הכמה שנים האחרונות, ולאחרונה הסתפרתי וממש לא נשאר כלום, זה הכל השיער הטבעי שלי. אני שמחה להכריז ולהצהיר שאין לי עדיין שיער לבן, אז אני לא צריכה לצבע אותו, אז זה הצבע פשוט הטבעי שלי, למרות שאני חושבת שגם כשיהיה לי שיער לבן אני לא אצבע אותו, אבל זה כבר סיפור אחר. בכל אופן, אז אני רוצה לחמצן ולצבע כזה ורוד סגול, ברגיל כזה. וחשבתי הפעם לעשות משהו אחר. תמיד זה היה לי כזה מין בקצוות. וחשבתי שהיום בא לי לעשות משהו קצת שונה. אז אני רוצה לעשות מין חצי-חצי, אבל אני לא רוצה לעשות את כל השיער, אלא ממש רק את המקדימה. אז אני אנסה לעשות את זה שנייה. אני אנסה כזה לחלק את זה כדי שתבינו. אני אסתכל על המראה שלי שנמצאת שם. שם אני נמצאת, ואני אנסה לעשות משהו. אז אני פרידה את השיער שלי באמצע, ואני רוצה שזה יהיה בצד השמאל שלי, כי ככה החלטתי, ואני רוצה בערך עד האוזן. תכף אני אסדר את כל שערה ושערה, אבל אני רוצה פחות או יותר שהחצי הזה יהיה מחומצן. אז מבחינת שער השיער, אני מקווה שאפשר לראות, חילקתי את זה, וזה החלק שהולך להיות צבוע, פלוס חצי מהפוני, אז אני עכשיו אפריד את הפוני. וואו, אני ממש מקווה שאתן לא שומעות את הקריוקי המחריד, שמשום מה תמיד מתרחש בחוץ כשאני מצלמת. אנשים פה מתים על קריוקי, אני לא יודעת. וואי, לא היה לי שביל באמצע, מאז היסודי נראה לי. אז יש לי את המברשת הזאת. קניתי היום מי חמצן ואבקת הבהרה, ויש לי את הצבע שלי שאני תמיד צובעת איתו, זה דארק טוליפ של לריץ' whatever directions, וזה צבע מים, אז רק החמצון הולך להרוס לי את השיער, אבל זה לא עושה כלום, זה רק ליטרלי צובע אותו. זה לא לוק טוב כל כך מה שקורה פה, טוב, לא משנה. ויש לי גם נייר כסף, וזה פשוט מזרז את התהליך, מה שאומר שהחמצן יכול להישאר על השיער פחות זמן. שוב, אל תאמינו לשום דבר שאני אומרת, אני שוב, למען הסר ספק, לא יודעת מה אני עושה. לכו לאנשי מקצוע, וכן הלאה, וכן הלאה. לקחתי קערה רגילה, כי אין לי קערת פלסטיק, אני לא יודעת איפה היא, ואז אני פשוט אשטוף את זה, ואמשיך להשתמש בזה עם מזון. זו אבקת ההבהרה, והסיבה שזה בא ככה זה כי אני, יש לי, לשמחתי ליד הבית, מין חנות כזה לציוד למספרות, תמי חמצן, אני קניתי 9%, תכלס, יש מצב שהייתי צריכה לקנות 12%, שזה כאילו הכי גבוה נראה לי, כי השיער שלי מאוד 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 שחור, והוא אמר, עושים בערך 3/4, משהו כזה. כן, מסריח. אז הצבע שלי מאוד מאוד עקשן, ואני כאילו השתפנתי, אבל תכלס אולי הייתי צריכה לקחת את ה-12%. פשוט ככל שזה אחוז גבוה יותר, זה יותר ריסוף את השיער, אבל זה גם יגיע לגוון בהיר יותר.
פעם ראשונה שחמצנתי לעצמי, חמצנתי עם 6%, כי ממש פחדתי להרוס לי את השיער, ואז הייתי צריכה לחמצן כמה פעמים, ובדיעבד זה מה שהרס לי הכי הרבה את השיער. אז אני חושבת שבגלל שהשיער שלי לא צבוע או משהו כזה, והוא כאילו בריא וקצר ולא יודעת, דברים, מילים, אז בגלל זה אני חושבת שאני יכולה כן להרשות לעצמי אחוז טיפה יותר גבוה, ואז אני אוכל להשאיר אותו טיפה פחות זמן וכזה, ופעם אחת להצליח, בכל אופן. אז אני אעבוד בשכבות. פשוט כדי שכל שכבה תהיה עטופה היטב בנייר אלומיניום. בגלל שלא חשבתי על זה, אז לא הבאתי מספיק סיכות, לא נורא. נשים לעצמי כזה פה, בפאות. נשים על הנייר. ונעמיס. ואני לא שמה עדיין על השורשים, כי השורשים הם בעצם החלק שהכי קרוב לקרקפת, ואז הם מאוד מאוד חמים. ואז הם מתחמצנים, סורי, אני מדברת כאילו הכי לאט בעולם, ואז הם מתחמצנים הכי מהר. אז כדי שלא יהיו לי שורשים לבנים ושיער כתום, אני עושה את זה בשלבים. אז ככה זה נראה בסוף שלב א', זה מהמם, אני כבר מתה על זה. עכשיו 11:06 דקות, בערך ב-11:20 או משהו כזה, אני אתחיל לבדוק מה קורה עם זה, 11:30. אני לא מצפה שזה יהיה סופר בהיר מאוד מהר, כי כאמור יש לי שיער שחור מאוד מאוד עקשן. ובערך כשאני רואה שזה מתחיל כזה ממש להתבהר, אז אני אגיע לשורשים ואני אצלם את זה. אז נתראה בקרוב. היי! לא בטוחה כמה זמן עבר, אבל עבר זמן מה. הסתכלתי קצת על העניינים, אז אני אראה לכם גם. אז אפשר לראות שהשיער שלי די צהוב. רגע, אני אשים כפפות. אופס. אז השיער שלי די צהוב. כאילו שזה מה שאנחנו רוצות בסופו של דבר. אז עכשיו זה זמן טוב לעשות את השורשים ולראות מה עוד צריך לעשות. מי שתוהה איך זה מתלבש עם השנה ללא קניות שלי אגב, אז אני חשבתי על זה. זה קצת כמו ללכת למספרה או לא יודעת, כאילו זה איזשהו מצרך מסוים שהייתי צריכה ולא היה לי. אפשר לטעון שנגמר לי, כי זה משהו שכן היה לי בעבר והשתמשתי בו ונגמר לי, אבל זה לא שיכולתי לחמצן בלי זה. ובאותה מידה, אם הייתי הולכת למספרה, אז גם הייתי משלמת על זה. אז אני חושבת שבמקום לשלם על זה, לא יודעת מה. אני לא יודעת כמה עולה לחמצן, כי בשיא הכנות בחיים לא עשיתי את זה במספרה, אבל אני חושבת שזה די יקר, גם לכמות כזאת של שיער, כאילו, כמות כזאת קטנה, והחומרים לחמצון עלו לי 20 שקל, אז אני חושבת כאילו, זה גם לא שאני עכשיו ארוץ לקנות עוד ברגע שזה ייגמר, זהו, כאילו, קניתי פעם אחת ושם זה נגמר, אז אני חושבת שזה כן סבבה במסגרת השנה ללא קניות. והנה, יצא גם סרטון מזה, אז גם אתן הרווחתן. אוקיי, כשאני עושה את החלק הזה של השורשים, אז אני פשוט נורא מנסה לא לגעת בשאר השיער. כרגע אני פשוט, כמו שאתן רואות, מנסה פשוט לחסות כמה שיותר מהשחור עם הגו הזה. אם אתן בכל זאת עושות את זה, עושות את הטעות שאני עושה ועושות את זה בבית, אז אני הלקח שלי מהפעמים הראשונות שהייתי עושה, זה שלא הייתי שמה מספיק, לא הייתי ממש מציפה את זה, ואז היה יוצא נורא לא אחיד. אז תעמיסו את תעמיסו את השיער בג'יפת חמצן, תעמיסו, אוקיי? כאילו, נייס, תכף אני אצטרך לנקות את זה. אני הולכת להמשיך את חיי לעוד איזה 20 דקות, כן. הייתי עם החמצן עליי קצת יותר מחצי שעה, ועכשיו
בזמן שעשיתי את זה עבור עוד איזה 10 דקות, אז סך הכל איזה 40 דקות. לא יודעת, עוד 10 דקות בערך אני אבדוק מה קורה עם זה, 10 דקות רבע שעה. ואז אני אשטוף, ואז נעבור לצבע. אז זה מה שיצא, זה מה שיש לנו. זה כזה מאוד צהוב, ותכלס, אם הייתי רוצה איזה בלונד פלטינה או משהו כזה, אז הייתי עושה משהו לגבי זה, אבל זה לחלוטין בהיר מספיק בשביל לצבוע מעל זה עם כאילו צבע, עם צבע סמי פרמננטי, כחול, סגול, ירוק, whatever. זה גם נורא צהוב, כי אין על זה שום טונר או שום דבר, אז זה הגוון של השערה ברגע שמבהירים אותה. אפשר לראות שבקצוות יותר, זה קצת יותר דמדם כזה. זאת אומרת, זה לא יתבהר באותה מידה, וזה בדיוק מה שאמרתי, שבגלל זה עושים את השורשים האחרונים, כי השורשים תמיד מתבהרים יותר מהר ויותר בכללי. אז זה לא מטריד אותי שהלמטה קצת יותר כהה. גם ככה, כל הפואנטה במיקום הזה, זה שזה מין כזה השתלב לי עם השיער בצורה מסוימת, אז זה גם ככה כאילו, זה לא שכל השיער עכשיו בגוון מסוים, ואז פתאום יש איזה קטע שהוא לא, זה גם ככה כאילו כמה גוונים, אתן מבינות? אז אני חושבת שזה יצא ממש טוב. אז עכשיו נעבור לצבע את זה בסגול. החולצה הזאת אגב, זה חולצה שיש עליה כבר כתמים, אז היא הולכת להתלכלך, אל תתבאסו, אני לא לובשת אותה ביום יום שלי יותר, כי היא מוכתמת, לצערי, דווקא אהבתי אותה. אין כמו לשים כפפות רטובות. אז החדשות הטובות הן שעם הצבעים האלה לא צריך, אני לא צריכה להיות מאוד מדויקת, כי השיער שלי, הטבעי שלי הוא שחור, וזה פשוט לא יצבע שום דבר שהוא לא מחומצן כבר. אז אני לא צריכה לדאוג לגבי זה. אני אכין לי פה את הקליפס שלי, נשים אותו לחולצה, ואני פשוט לא רוצה ללכלך את האור שלי יותר מדי, כי זה פשוט קצת פסה. קצת קשה להוציא את זה. ככה הצבע נראה מבפנים, הוא מאוד כהה, אבל אפשר לראות בדפנות כזה שזה פשוט מין סגול ורוד כזה. ועם הכתמתמות צהבהבות שכבר יש לי כרגע, אז זה פשוט יצא מין בורדו סגול, לא יודעת, תכלס נראה איך יצא. ואני פשוט מורחת את זה על השיער. השיער שלי כרגע עדיין לך, שזה מה שאני רוצה. כן, אז אני פשוט מחפשת את כל המקומות שצבעתי וצבעת אותן ממש כך. אני חושבת שזה קול. אני כאילו עשיתי חיפוש די דל בפינטרסט לפני שהחלטתי שזה המיקום שבא לי, אז אני חושבת שיצא חמוד. זה התחייבות כזה, אבל תכלס, תמיד יכולה לקנות צבע שחור או חום כהה, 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 ופשוט לחסות את זה. ובגלל זה, בעיקר היה לי חשוב שהשיער עצמו לא יארס. ואפשר, אתן יכולות לראות שהוא לא נשבר או משהו, הוא לא ארוס. כאילו, אתן לא יכולות להרגיש את זה, אבל הוא גם נעים כזה. אחלה. בסדר, זה לא חדש. הוא כן, אז הוא נעים באותה מידה. אני לא עושה את זה בשום שיטתיות, כמו שאתן רואות. אני פשוט מסתכלת במראה ומנסה שלא יהיה יותר צהוב. וטיפ בשבילכן, אם אתן כן, משום מה החלטתן שבא לכן לנסות את זה בבית, אז כן, קודם כל לא להיבהל מהצהוב, אם אתן רוצות לחסות את זה עם צבע, אז זה מספיק טוב. זה לא צריך להיות לבן, כאילו גם מי שאתן רואות שיש לה שיער ממש לבן, אז היא הגיעה לאיזשהו צהוב, ואז שמה טונר שפשוט נוגד את הצהבהבות הזאת, איזשהו גוון סגלגל שפשוט הופך את זה, את הנראות של זה ללבן. אז אל תפחדו מזה שיצא צהוב, כל עוד זה לא כתום ממש, אז הצבע פשוט יחסה את זה. ואם אתן רוצות צבע פסטלי, אז אני ממליצה, וזה כזה המלצה שלי, אני ממליצה דווקא לקנות צבע כהה, נגיד כמו זה, זה נקרא דארק טוליפ, אני לא יודעת אם אמרתי את זה כבר, אז לקנות צבע כהה, ואפשר פשוט לדלל אותו עם מרכך. ואז אתן שולטות בכמה כהה זה יוצא, ותמיד יש לכן את האופציה ללכת על כהה יותר, אם בא לכן לגוון וכאילו ללכת על אותו גוון פשוט בכהה יותר,
או לעשות שהם בשורש זה כהה יותר ואז זה מתבהר. אתן יכולות לעשות את כל זה עם אותו צבע, במקום לקנות כזה איזשהו צבע פסטלי, וגם צבעים פסטליים הרבה פעמים לא מכסים טוב את השיער, במיוחד אם הוא חומצן בבית. זהו. זה כל מה שיש לי להגיד על זה. טיפ אחרון, לנקות את האור ברגע שאתן מסיימות עם הצבע. טוב, אז אני כבר איזה 3 שבועות עם הצבע הזה. יש לי כבר טיפונת שורשים, ויש מצב שהיום אני אצבע לך על צבע אחר. הוא דהוי כבר כמעט לגמרי, אבל לא ממש הזדמן לי לצלם את עצמי כזה אחרי הסרטון הזה, ואז שוב נהייתי חולה. אני לא הייתי כל כך חולה כל כך הרבה פעמים בכל כך מעט זמן, מעט שאני זוכרת את עצמי. זה היה די סיוט. אז זאת טרנספורמציית השיער שלי. שנייה, אני אפזר ונראה לכם. ככה זה נראה. אני ממש אוהבת את זה, אני חושבת שזה יצא סופר חמוד. זהו, הפוני שלי כבר טיפה יותר ארוך. אז בואו, טעות שלי. אני לא יודעת אם אני אעלה בכלל את הסרטון הזה. אני אישית נורא אוהבת לראות סרטונים של אנשים הורסים לעצמם את השיער, מחמצנים וזה. לא יודעת, אני אוהבת לראות סרטונים של טרנספורמציות שיער שאנשים עושים בבית. במספר הזה לא מעניין. ספרים יודעים מה הם עושים. לא אכפת לי. כל הכבוד, יופי, עבודה טובה. אבל אני לא יודעת, נראה. בכל אופן, זה זה. אז תודה רבה שצפיתן, אם נהנתם מהסרטון, תעשו לו לייק, זה מאוד עוזר לי, ונתראה בסרטון הבא.